הסיפור הבא, נתנו את הכותרת רעיון עם השטן. שוב הצצה לחיי המחבלים בכלא. האם הרעיונות עם המחבלים הפלסטינים הפכו להיות כלי תעמולה מתוחכם בידי האויבים? בכתבות המחבלים משתפים על שמחה שמציפה אותם כשהם שומעים בחדשות על ניסיון חטיפה, מספרים על הרגלי הצפייה שלהם בטלוויזיה, אפילו פורסים את משנתם ופרשנותם בנוגע לחברה הישראלית. טיב לחדונה. ניחה, אני אברהים סמחן, במקור מכפר אלג'ניה, עכשיו אני גר ברמאללה. כל העולם סביבך זה אינטיפאדה, ואתה חייל, אתה בן ארגון, אתה צריך להיות חלק. משהו קורה להם שם בין כותלי הכלא הישראלי, משנה אותם לפחות את חלקם. אולי אלה השנים, אולי חשבון הנפש, אולי המפגש הראשון עם ישראל האחרת, שלא דרך כוונות. תפתח לנו פה. להגיד שאני קוניתי מקצה לקצה, זה אולי מוגזם. אבל עברתי תהליך של שינוי, כל שבוע. אני הייתי מאמין בשלום, ואני מאמין בשלום יותר מאי פעם. חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, חברת ועדת חוץ וביטחון, שלום לך. שלום אמיר. חברת הכנסת ברקו, נזכיר בתחילת השיחה איתך שבמסגרת ההתמחות האקדמית שלך, יש לך שעות רבות במחיצת מחבלים. איך את רואה את ההצצה הזו לחיי המחבלים, את הערך הציבורי שיש בדבר הזה? אני, כידוע לך, קיימתי במשך 20 שנה רעיונות בתוך הכלא, כולל מבחנים, כאלה ואחרים למחקרים אקדמיים שעשיתי גם על נשים, גם על צעירים וגם על משלחי מתאבדים ומחבלים מתאבדים שנכשלו הרבה מאוד שנים, כולל עם המנהיגים הבכירים של החמאס, וכתבתי על זה וגם פרסמתי ספרים על הנושא הזה. יש לכך ערך רב בכך שמציגים את האנשים הללו, כן, לציבור. יחד עם זה, אסור לנו לשכוח שבהרבה פעמים אנחנו מציגים אותם לאחר הרבה מאוד שנים במנותק מהמעשה הנורא שהם עשו. ונוח להם להציג את עצמם לעין הציבורית הישראלית בצורה אחרת ממה שהם באמת. זה לא מחקרי עומק, שזה לאורך שנים, והאמת נאמרת. כן. לא תמיד, לפעמים זה סוג של תעמולה פלסטינית להראות את הצד היותר פוטוגני של האסירים הביטחוניים. אז מזה באמת צריך להיזהר, כי הוויכוח הזה צריך לומר כבר עלה בעבר, גם עם הסדרה מגידו בזמנו, ושם דובר על רעיונות בתוך בתי הכלא. החומרים למעשה בסופו של דבר, איכשהו מאדירים את המחבלים, פוגעים במשפחות השכולות, למרות שעבורנו הם נשארו והיו מפלצות. כן. אלה הם פשוט מפלצות בבתי הכלא. מה זה אסיר ביטחוני? רק היום אנחנו רואים את הלינץ' שכמעט נעשה בג'נין לחיילת צה"ל ולחייל צה"ל. ההתנהגות הזאת, אלה האסירים הביטחוניים, זה האנשים שעשו את הלינץ' הזה, האנשים האלה שהתפוצצו באוטובוסים או משהו התפקשש והם נשארו בחיים הודות לטיפול הרפואי המצוין שלנו. אלה האנשים, וכשהמשפחות השכולות צופות באסירים הביטחוניים הללו, הרוצחים הללו, הטרוריסטים הללו, מקבלים במה, זה כואב להם מאוד. כדאי מאוד לתת איזשהו משקל נגד ולא לשרת את האויב הפלסטיני. הטרוריסטים הללו הם האויבים שלנו. כן. שינסו לצייר את זה באור יפה, אבל הם האויבים שלנו. וגם כאלה שמתחרטים בהרבה מקרים, אני אגיד לך אמיר, הם מתחרטים שהם לא הצליחו. מסבירים לנו שזה חלק, כל הדבר הזה הוא חלק מידיעת האויב. כלומר, כדי להתמודד עם הטרור והטרוריסטים, צריך להבין את המניעים שלהם, את הרקע ממנו הם באים. ואני רוצה לשאול אותך, האם באמת כתבות כאלה באמת יכולות לתמצת עבורנו כישראלים את פניו של האויב באופן הזה? תראה, לפחות זה יכול להסביר את פנינו אנו. אנחנו מוסריים, הכליאה שלנו היא מאוד מתקדמת, שלילת החופש היא עונש חמור, יחד עם זה אצלנו זה הרבה יותר נוח מאשר בגואנטנמו, וצריך להבין שהרבה מאוד צעירים עשו את הפיגועים שלהם גם כדי לשבת אצלנו בכלא, כולל לעשות את בחינות הבגרות ולרכוש השכלה. כן. וצריך להבין שבהרבה מאוד מקרים אנחנו חוצים את הקווים באופן כזה שאנחנו משחקים לידי האויב. צריך להיות מאוד זהירים בזה. יחד עם זאת, אני לא הייתי ממליצה לא לשדר ולא להראות,
אלא הכל במינון הנכון באופן כזה שלא יפגע במשפחות השכולות, ואולי גם להביא את הצד של המשפחות השכולות ולהצמיד לכל אסיר בדיוק את הסיפור האמיתי, מה הוא עשה ולמה הוא בכלא, לא רק עם איזה תמונה מזדמנת, אלא הרבה מעבר לזה. אוקיי, חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה, אמיר.